באמת, כאילו, את החוויה שלי, כי מה אי אפשר להגיד במילים. צריך באמת לבוא ולחוות את זה. וזה פשוט מדהים. זה, כאילו, אני הייתי מביאה את חברה שלי שתחווה גם את החוויה הזאת, כי זה אחד הכיפים. מתי קצת אנחנו פה מבלים במדבר קצת, עושים טיולי אופניים, אוכלים, חברים, שקי שינה, מדורות, עניינים. אנחנו לא ישנים בלילה, עשינו מריבה עם סטיק לייטים, ממש בלגן. וואו, פינה מדבר, זה פעם ראשונה שלי פה, וממש השתחררתי. השקט, להיות עם החברים, לנגן עם הגיטרה ליד המדורה, קבלת שבת, זה פשוט דברים מדהימים. יש אימאמה, זה פשוט מקום ש... אחרי שאתה מגיע פעם אחת, אתה פשוט מתאהב.